נחזור קצת על מה שדיברנו כבר היום הבוקר בבית. נחזור על זה בקיצור, כי אני חושב שזה צריך להיות ברור. תמצית הדברים הוא כך. כל דבר שקורה בעולם, ודאי זה דבר משמיים. אין דבר שלא משמיים. כל מה שקורה. עוד יותר, אומרים חז"ל, אחד מהמקומות. כל מה שקורה בעולם זה הכל מלמעלה. אבל יש דברים שקדוש ברוך הוא יותר מוטט לנו, שזה תראה, אני עושה את זה. אחד מהם זה הדבר של שמות. שכתוב, אל תקריא אשר שם שמות בארץ, אלא שמות. אה, זה אופן. אני רוצה לצטט בקיצור מה שהיום דיברתי בבוקר בבית, השיעור שלי בבית. על מה שקרה הסכם בווינה. כל דבר שקורה בעולם דברים משמיים. גם דבר מיוחד שניכר בו זה שמות. שם המקום שבו היה מלון, זה היה כיכר תדר הרצל. למה? למה שם הקדוש ברוך הוא שם את המלון? תדר הרצל הוא למעשה מוביל את הציונות. יוביל את הציונות, וזה כתוב בתורה. רשן את האחר, כן. זה הכל משמיים. ומה היה הסיסמה של הציונות? הסיסמה של הציונות הייתה לא עם לבדד ישכון. הפוך ממה שלמדנו בשעת בעלה, כן, עם לבדד ישכון, ובאים לו עכשיו. כל העולם נגדינו, רואים את זה יותר ויותר כל הזמן. בהחלטות האו"ם לפני שבועיים, הוא היה בולט מאוד, שהאשים אותנו. וזה שהגענו על עצמנו בסוג איתן. הרי אם שכל הרב מגיעים, אנחנו צריכים לפתוח את העיניים ולא להיות עיוורים, אבל לצערי הרב עדיין הציונות, השקפת הציונות, להיות חלק מן העמים, משפחת העמים, עם טעות מוחלטת, אבל אנחנו מקבלים את זה ביוקר, הקדוש ברוך הוא משלם לנו. איך אמר רבי שפירא, מאיר שפירא אמר ככה, כשיהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. מי אמר זה? רבי שפירא. אמר, כשיהודי לא עושה קידוש, אז הגוי עושה הבדלה. כשיהודי לא יודע לקדש את עצמו להיבדל מן הגוי, קדושה זה פרישות, הפרשה. אם היהודי לא עושה קידוש, אז הגוי עושה הבדלה. אני יודע אנטישמיות, גם בארצות הברית יש עכשיו התגברות אנטישמיות, בכל מיני מקומות בעולם יש התגברות אנטישמיות, בדרך כלל. ציווה השם ציווה צרה ליעקב, למדנו כבר את הברכה שהקדוש ברוך הוא שם את האנשים, האויבים שלנו לידינו, שנדע שזה לא המקום שלנו שם. הסיפור עם איראן הוא חשוב מאוד שנדע את זה. הסכם וינה, הגימטריה שלו זה 196, וקץ. אם אנחנו ניקח את המילה הקץ עם הכולל, זה יוצא בדיוק הסכם וינה. איזה מילה? הקץ? אין את ההיסטוריה. זו השאלה. אם חלילה הקץ של משיח בן יוסף, אמנם אריזה אמר, וגם הגאונינה, שמשיח בן יוסף לא ימות בגלל הגזרות, גם הקדוש ברוך הוא החזיר אותנו לארץ ויש לנו מסורת מהזוהר הקדוש שלא יהיה חורבן שלישי. זה מאוד לא פשוט. למה? בגלל שהחטא של האריות הורס את העולם. וזה עכשיו שהעולם השתגע, כל הדברים שהתביישו בהם, פשוט התועבות האלה שעשו אותם לאידיאל ועושים בזה סיבה לגאווה. אמנם בפסוק כתוב, כי אחיד מכם על איזה גאוותך. וברוך הוא ישמין מכאן על איזה הגאווה, על איזה הגאווה. יותר ברור לא יכול להיות. פסוק כתוב באצפניה, כי אז יכול להיות מכבכת על איזה גאוותך. אבל זאת אומרת, יש כאן דברים נורא וחשובים שנשים לב. זאת אומרת ככה, זה לא פשוט. זה מזכיר לנו יותר מלחמת העולם השנייה, ההסכם מתחיל. גם שם, מישהו ש... יותר. כמה וכמה...
יותר חשוב, אני חושב. לא בטוח, זה אותו דבר. למה לא אתה אומר שזה יותר חשוב? זה אותו דבר. כי יש פצצה אטומית עכשיו, זה... הרבה יותר חשנים. אבל טוב, גרמניה היה לה כוחות אדירים. תראה מה שעשתה לי כבר לעולם. האיראנים, אפילו עם פצצת אטום שלהם, אני לא יודע אם יש את הכוח של גרמניה. אומנם היא עושה כמו גרמניה היום. פלשה לעיראק, פלשה לתימן. נמצאת בסוריה. ועכשיו היא תקבל כמה מאות מיליארדי דולר של חיזוק כלכלי. כמה מאות מיליארדי, זה לא... אבל כן. למה? כתוב בגמרא שאם אנחנו לא עושים תשובה, ואחרי את הימים הקדוש ברוך הוא יעמיד עלינו מלך וגוזר גזרות קשת כמן. המילה מלך קשה יוצא בגימטריה בדיוק, הסכם עם איראן. הסכם עם איראן יוצא מלך קשה. זה הסימן שהקדוש ברוך הוא מעמיד עלינו מלך קשה כדי שנחזור בתשובה. ההסכם עם איראן יוצא עוד יותר מעניין. יוצא ברק חוסיין אובאמה. ועוד יותר מעניין, אם אחד הכולל זה יוצא סוף אמריקה גם. סוף אמריקה? ברור, אמריקה איבדה את המעמד שלה בעולם היום, היא חלשה מאוד. היא לא מתערבת בשום דבר, אובמה הרג אותה. עכשיו אני אלך הלאה. אז את אומרת, בגלל הגיאופוליטיקה, תמיד, כשיש מצעדי גאווה, עכשיו היה מצעדי גאווה בתל אביב, עכשיו רוצה לעשות את זה בירושלים, רחמנא ליצלן, אז לא פלא שהקדוש ברוך הוא נותן לנו מכות כאלה כבדות. צריך לזכור, וינה זה היה גם המקום של היטלר. אתם יודעים שהיטלר גדל על וינה. זה עוד פעם מזכיר לנו, וינה במדינה, בדיוק במדינת היהודים. אצל בכיכר, בכיכר תדורת. הרב דינוביץ אומר משהו מאוד דומה שהיהודים הם לא ימינו בהרצל שהוא מאוסטריה קיבלו היטלר שגם מאוסטריה באותו מקום. לא, זה לא נכון. הוא אומר זה. זה לא נכון. הרצל לא ממינו. הרצל נולד בבודפסט. כן, בבודפסט, אבל הוא עשה את הקריירה שלו בווינה. בפריז. לא, הוא היה כותב עיתון של עיתון ויני. של וינה, אבל בפריז הוא היה. הוא היה בפריז חלק מהזמן, אבל קודם הוא כתב מחזות בוינה, הוא היה... זה המקום שלו, לא הוא נולד שם, אבל... הוא... כנראה שאתה צודק, בגלל שאחרת למה יש שם כיכר, על שמו. לא ידעתי. משהו שאני לא חשבתי גם משהו, אני... זה משהו אחר, אבל המקום היחיד איפה עשו בוינה פסל לרבי שלמה קרליבך, כי הוא גדל שם. גם עשו לו פסל שם, מי עשה? העירייה? העירייה. אני ביקשתי מהעירייה שישלחו לי תמונה לראות, הם לא ענו לי. אני רק רוצה לסכם, כתוב בפרק ל"ח ביחזקאל. מגוג ומגוג, שם הוא יוצא בדילוגים אובאמה, משך, המפרשים זה רוסיה, מדינת מוסקובי, ופרס. מי עוזר לפרס? רוסיה נותנת לה את האטום, אמריקה נותנת לה את האפשרות הכרה בינלאומית, כי אובאמה חושב שזה יהיה כוח נגדה, יש לו עושה טעות גדולה. הוא חושב שהוא צריך את איראן בשביל שתחזיק מעמד נגד הטרור. הדאעש, אבל זה לא נכון. מי חתם את ההסכם? איך קוראים לו? הם פרחים ומכירים, הלכתי לכם חבר'ה, ברור לך. הוא ממקור יהודי כדי שם. לא משנה, אבל השם שלו פשוט, קרי. תומה. וגם מקרה, כתוב, וזה מה שכתוב בתוכחה, אם תלכו עם בקרי והלכתי עם לכם חמת קרי, יש לנו קרי, יש לנו כאן יותר רצת במקום שלו דווקא, כאילו הכל בא לומר, הציונות החילונית בסכנה עצומה.
כל עם ישראל דוקף. ולמה? לא מכין על התויבות שלה, לצערי הרב. זה הזכרת בפרשה כתוב, ולא קיניתי בני ישראל מקינתי אותם, היה פנחס שמחר. אנחנו פה מוכים, אבל מה זה יעזור? אנחנו אנשים קטנים, אבל זה לפחות נעשה את המחר כאן. מה שאני אומר, זה, סיכם, זה הסיכום של היום, ההסכם, הוא חמור מאוד, רע מאוד, לפי הילדים תשובה, לעשות תשובה. ועוד יותר חמור, שאנחנו מתקרבים ממש למלחמת גוגה האחרונה. הגאון מבין למה שמלחמת גוגה האחרונה תהיה 18 דקות. אף אחד לא הבין מה זה 18 דקות. אפשר להגיד מהקלות. היום זה פשוט. היום זה הרבה זמן. השאלה, אולי לא תהיה ברירה אלא להפציץ את איראן באטום. זה יהיה כנראה מלחמה האחרונה. מעניין, 18 דקות זה גם המצות, זה 18 דקות. השאלה הספיקה, זה מה שאני יודע, ש-18 דקות זה מה שאני אמר, ולכן אני חושב, וגם אובמה, הוא נשלח משמיים, זה לא פשוט. כתוב, משלחי רגל השור והחמור, כישעיהו, ואז הוא אומר, זה לחיתן בבני מר. שור. יאללה שור שם. מה זה שור? זה נצרות. מה זה חמור? זה אסלאם. אין לך דמות יותר ברורה לנושא הזה שכמו הוא גם נוצרי וגם מוסלמי. וגם כשהוא ביזה את נתניהו, אתה זוכר, הוא ביזה אותו. הצטלם כשהרגליים שלו. ברור לך שאנחנו עובדים עכשיו. אנחנו צריכים לפתוח את העיניים. רק מה? אני פוחד שזה עונש. ראו, ראו, ואל תבינו שמושבו, ואל תדעו, אשמי נבם, הוא כן, יראה ביניו לבושה ואפלו. אם נשיא מדינת ישראל מקבל את הרמויים בכבוד, ואומר להם, אתם, איזו חברה עתידית, אז הגענו לסוף הדרך. וזה מה שכואב לי, הוא היה משפחת טריבלין. טריבלין היה אצלנו סמל של הגאון מווילנה, משפחת הגאון מווילנה ותלמידים של הגאון מווילנה, כל התור, הגאולה. עכשיו נסיגה נוראה. אם הנשיא שלנו משתגע לגמרי, אז אנחנו בבעיה עצמה. הקבינט נלחם שלא יהיה נשיא. אני עכשיו מבין למה. אני התפללתי שיהיה נשיא, חשבתי אותה ריבלין. השם ריבלין אמר לי הרבה מאוד. תלמידי הגר"א. מדבר מאוד יפה. מה? מדבר יפה, נאמר. לא, בכלל. מבחינה דתית, רע מאוד. לא מבחינה דתית. רע מאוד. רע מאוד. אני, אבל גם סיוון שלום, המתחרה שלו, שם הדגל של ההומואים על השולחן שלו. של ההום? שלו, ההומואים. באמת? אז כשרוצה לבחר, אמרו לו, תוריד את זה. הוא חשב, העולם השתגע, אין מה לעשות. העולם הגיע לסוף הדרך. אמרנו, זה המבול, זה הסמר של המבול. הקשת זה סמר של המבול. הם לא תופסים את זה. הם מביאים את המבול לעולם. אנחנו עומדים בסמר המבול, אין לי ספק עכשיו. וזה זה היה דווקא עכשיו, בחודש תמוז, כתוב, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. ועכשיו. אני חשבתי שזה ידחה את חודש אב, שזה עוד יותר גרוע. בבת שעה עם סאונה, בדבר הקדים את זה קצת, זה כנראה פחות חמור, אבל בתוך בין המצרים, לא בחדשה. זה מה שיש לי להגיד לכם בקיצור, על זה שזה דיברתי הבוקר. אני אפרסם את זה ביותר. אני אתמול ניסיתי בכל... לא, אתה צריך לדעת את הכל. אבל יש לי כל 5, 6, 7, 4 צפחות, אמרו שזה 6 פעמות. מה? 5, 6, 7, 8? אני עשיתי עם שתי ספרות קודם, זה גם לא עבר. אז תעשה שתי ספרות הלאה. לא הצלחתי בזה. תנסה, 5, 6, 7, 8, 9, 10 אולי. לא, כי זה יהיה 7 ספרות, 10. אז תעשה, ניסית, לא תפס? לא הצלחתי. טוב, יש לי את היוטיוב. אה, וזה יוטיוב.
יוטיוב זה בטוח. אה, זה בטוח. זה אותם השיחות. תשאל אותו איך הוא מצליח. הוא כן מצליח. אלעזר. אבל הוא מסתכל אולי בשידור חי. אחר כך זה נשאר שם? הוא מעביר את זה ליוטיוב שלי. עכשיו? תשאל את אלעזר איך הוא עושה את זה. אבל זה לא מכאן היוטיוב? לא, את מה שאני מדבר בבית, הוא מצליח להעביר ליוטיוב שלי. את כל הלשון שאני מדבר בבית, הוא מעביר ליוטיוב, תשאל את אלעזר איך הוא עושה. טוב, אז זה גמרנו דבר אחד, עכשיו נחזור ללימודים הרגילים שלנו. להמשיך את האיכה עכשיו. קח את ה... יש לכאן איכה.